לפני שנתפזר ונכבה את הזום, אני רוצה להודות לכם, צופים וצופות יקרים מקרב לב, על השתתפותכם בבוקר זה. זו הפעם הראשונה שאפשרנו לציבור הרחב להשתתף בכנסים של העמותה, ואני מברכת על כך ומקווה שנהניתם ונתרמתם. שוב אומר תודה להנהלת הקריה האקדמית אונו, לאישי כץ ואיילה רשף על העזרה בארגון הכנס, לדוקטור איגל פלכט, דוקטור אורלי גרינשטיין כהן, נטע לסרי מאוניברסיטת בן גוריון, לחברת נאו פארם נותנת החסות, לרותי אמרני המקסימה, לכל המרצים הנפלאים שהיו כאן היום, ולטל ליפשין המאמן המופלא שהקדיש שעות רבות כדי לכוון את המרצים להרצאה בסגנון טד. תודה גם ליושבות ראש המושבים שהנחו את המושבים בצורה נפלאה. נותר לי לאחל לכולנו שנה, בסיוד יהיה בכותרות, אך בלי הקורונה ברקע. שנה של בריאות ושפע, של פרנסה ועשייה מבורכת. לאחיות ולאחים מבינינו, המשיכו להשפיע דרך עשייתכם המחקרית, וזכרו עד כמה כדאי להעז ולנסות לצאת מקו הנוחות, כדי לגלות עולמות חדשים ולתרום לחייהם ולאיכות חייהם של מטופלינו. כריסטופר קולומבוס אמר פעם, אתה לעולם לא תוכל לחצות את האוקיינוס, אם לא יהיה לך אומץ להיפרד ממראה היבשה. ועם המסר הזה אני אסיים. המשך יום נפלא לכולם.